ב-1984, שני עובדים בשדה גילו גופה בביצה בצ'שיר, אנגליה. שוטרים כינו את הגופה איש לינדו, וקבעו שהוא סבל מפציעות משמעותיות, כולל טראומה כהה וחנק. אבל הדבר הכי מדהים בנוגע לסיפור המזעזע, היה שהם היו מסוגלים לקבוע את הפרטים האלה מגופה בת 2,000 שנה. באופן טיפוסי, בגלל הריקבון, קשה לזהות פגיעות כאלה על גופה שנקברה רק שבועות לפני כן. אז למה הגופה הזו השתמרה טוב כל כך? ולמה לא כל הגופות נשארות במצב הזה? התשובות לשאלות האלו חיות 6 מטרים מתחת לאדמה. זה אולי לא נראה מאוד חי שם למטה, אבל כפית אחת של אדמה מכילה יותר אורגניזמים מאנשים על הפלנטה. מחיידקים ועצות לפטריות ופרוטזות, האדמה היא בית לרבע מהמגוון הביולוגי של כדור הארץ, ואולי התושבים הכי חשובים של האדמה הם מיקרובים, אורגניזמים לא גדולים מכמה מאות ננומטרים שמפרקים את כל החומר האורגני המת על הפלנטה. דמיינו שאתם מפילים תפוח ביער. ברגע שהוא נוגע באדמה, תולעים וחסרי חוליות אחרים מתחילים לפרק אותו לחלקים קטנים יותר, סופגים את החומרים המזינים ממה שהם צורכים ומפרישים את השאר. השלב הראשון של ריקבון מציב את הבמה למיקרובים. המיקרובים הספציפיים שנוכחים תלויים בסביבה. לדוגמה, באדמות מרעה ושדות מעובדים, יש בדרך כלל יותר בקטריות שמצטיינות בפירוק עשבים ועלים. אבל ביער ממוזג יש יותר פטריות, שמסוגלות לפרק חומר עצים מורכב. בחיפוש אחר עוד אוכל משאריות התפוח, המיקרובים האלה משחררים אנזימים שמפעילים תגובה כימית שנקראת חמצון. היא מפרקת את המולקולות של חומר אורגני ומשחררת אנרגיה, פחמן וחומרים מזינים אחרים בתהליך שנקרא מינרליזציה. המיקרובים האלה צורכים את הפחמן וחומרים מזינים אחרים, בעוד מולקולות עודפות של חנקן, גופרית, סידן ועוד נשארות מאחור בקרקע. כשחרקים ותולעים אוכלים עוד מהתפוח, הם חושפים עוד שטח פנים לאנזימים המיקרוביאליים האלה כדי לחמצן ולהפוך למינרלים. אפילו ההפרשות שהם משאירים מאחור נאכלות על ידי המיקרובים. זה ממשיך עד שהתפוח מופחת לכלום. תהליך שנמשך חודש עד חודשיים ביער ממוזג. סביבות חמות ולחות תומכות במיקרובים רבים יותר מאשר מקומות קרים ויבשים, מה שמאפשר להם לפרק דברים מהר יותר. וחומר אורגני מורכב פחות מתפרק מהר יותר, אבל בהינתן מספיק זמן, כל החומר האורגני מופחת לחומרים מזינים מיקרוסקופיים. הקשרים האטומיים בין המולקולות חזקים מכדי להתפרק יותר. אז במקום זאת, החומרים האלה מזינים צמחים שמגדלים עוד אוכל שלבסוף יירקב. המעגל המתמשך הזה של יצירה ופירוק תומך בחיים על כדור הארץ. אבל יש כמה סביבות עוינות מדי למיקרובים המוכשרים האלה. כולל ביצות הכבול מחוץ לצ'שיר, אנגליה. ביצות כבול עשויות בעיקר מתחווי ספגנום חומציים מאוד, כבולית. הצמחים האלה מחמיצים את האדמה בזמן שהם משחררים תרכובות, שקושרת חנקן ומונעת מהאזור חומרים מזינים. יחד עם טמפרטורות צפון אירופאיות קרות, נוצרים תנאים שבהם בלתי אפשרי לרוב המיקרובים לתפקד. בלי שום דבר שיפרק אותם, התחווים המתים נערמים ומונעים מחמצן להיכנס לביצה. התוצאה היא מערכת אטומה באופן טבעי. כל חומר אורגני שנכנס לביצת כבול פשוט נשאר שם, כמו איש לינדו. החומציות של הביצה הייתה חזקה מספיק למוסס חומרים פשוטים יחסית, כמו עצם, והיא הפכה רקמה מורכבת יותר, כמו אור ואיברים, לשחורים לגמרי. אבל חוץ מזה, הגופה שלו נשמרה טוב כל כך, שאנחנו יכולים לקבוע שהוא היה בריא, ואולי עשיר מאחר שהגוף שלו לא הראה סימנים של עבודה קשה. אנחנו אפילו יודעים מה הייתה הארוחה האחרונה של איש לינדו, פיסה עדיין לא מעוקלת של לחם חרוך. מלומדים לא בטוחים בנוגע לנסיבות מותו. אמנם רצח בדם קר הוא אפשרות, אבל הקיצוניות של הפצעים שלו מעידים על קורבן טקסי. אפילו לפני 2,000 שנה, יש עדויות שהביצה הייתה ידועה בתכונות הכמעט על-טבעיות שלה. מקום שבו האדמה מתחת לרגליכם לא הייתה ממש מתה או חיה. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. הישארו מעודכנים והישארו סקרנים.